נתחיל את התוכנית עם שאלת השאלות. המשבר האמוני בעקבות השואה, השבר שחוותה היהדות, הדרכים להתמודד עם השאלות הקשות שעלו בעקבות השואה ובראשן, איפה היה אלוהים במשרפות? נמצאים איתנו שניים בזום, הרב אברהם קריגר, שלום לך. ראש המרכז להנצחת השואה שם עולם, אנחנו נדבר איתך עוד מעט, ובאולפן חן מרקס, דוקטור לספרות חז"ל ומחבר הספר למה דברים רעים קורים לאנשים טובים, ספר חדש הוצאת ידיעות אחרונות. בספר שלך אתה סוקר כל מיני מאורעות קשים היסטוריים של ההיסטוריה היהודית, ונותן את התשובות שהתיאולוגיה נתנה להם. כשאנחנו מגיעים לשואה, זה השאלה הכי גדולה. איך מסבירים את השואה, אנשים טובים, צדיקים, תמימים שלא חטאו, איך התיאולוגיה מתייחסת לדבר הזה? אני לא בטוח שאני מתעסק בתיאולוגיה. אני מתעסק בסיפורים. זאת אומרת, אני אומר, אנשים עברו משהו קשה, ואז הם סיפרו אותו. זאת אומרת, כמו לספר טראומה. עכשיו, ברגע שאתה בן אדם מאמין, כמובן שהסיפור שאתה מציג הוא סיפור שהוא חלקו אמוני. איך יכול להיות שאלוהים עשה לי דבר כזה? מה התשובות שיתנו האנשים המאמינים לשאלה הזאת? אין ספור. כמספר האנשים שקראו להם דברים רעים, כך מספר התשובות וכך גם מספר הסיפורים. שונה מצב שבו נשברה לי אצבע ואני מרגיש כאב, מאשר הרגע שבו כל משפחתי נספתה. והסיפור יהיה כמובן סיפור שונה בכל אחד מהמקרים, ואיך אלוהים נתן לאצבע שלי להישבר. טוב, לפרק שעוסק בשואה אתה קורא בשם קץ המילים. כן. אני לא נחמד אל הקוראים שלי. אני רוצה שהקוראים שלי ירגישו תסכול בסוף הקריאה, ואני לא רוצה שהם יחזיקו ביד תשובה. ולכן כשבחרתי מתוך סל האפשרויות, הרי יש אין ספור סיפורים שנגזרים מתוך השואה, ויש אין ספור דרכים לגשת אליה. אני בחרתי להציג סיפור של אדם אחד, שנקרא האדמור מפיאסצ'נה, והוא בעצם, הוא חווה את השואה תוך כדי זה שהוא נמצא בגטו ורשה, זה בסיס הבית שלו, שם הוא בעצם עובד, זאת אומרת, הוא לא מגיע אל הגטו מבחוץ, הוא חי שם, והוא לא בורח, הוא נשאר ביחד עם תלמידיו, ובמשך שנתיים וחצי האיש מגיע ביום שישי אל קהילתו, נושא דרשה, וביום שבת הוא מעלה אותה על הכתב. הספר שלו שנקרא אש קודש או דרשות משנות הזעם, שתי מהדורות, הוא בעצם ספר שאמור להסתיים בישועה. הרב, האדמור, מאמין. הוא כותב את הספר הזה בגטו ורשה? בגטו ורשה, זאת אומרת, ובסוף של, בקיצם של שנתיים וחצי שהוא נמצא בגטו, הוא ניגש לתלמידים שלו ביום שישי ואומר להם, נגמרו לי המילים שבאמצעותם אני יכול לנחם את עצמי. ואם אני לא יכול לנחם את עצמי, הרי שוודאי שאני לא יכול לנחם אתכם. ולכן אני אשתוק. והספר שלי במובנים מסוימים מסתיים שם, כי סיפורו של האדמור מפיאסצ'נה הוא סיפור של אדם שמת תוך כדי הכתיבה, הוא לא השלים אותה. אין את הסוף הטוב שאנחנו רגילים לקבל, אין מישהו ששרד כדי לסיים את הספר בצורה אופטימית, עם סוף סגור כזה והרמוני ויפה. וכשכתבתי את הספר, חשבתי את הספר שלי. חשבתי שזה יהיה מקום טוב לסגור בו את הספר, כדי לאפשר לכל אחד לכתוב את הסוף שלו, למצוא את המילים לעכל בעצם את הזוועה הבלתי נתפסת הזאת, שהיא השואה, שאגב, אני נורא שמח שהזמנת אותי הנה היום, כי אני חושב שבאמת ההבנה שהשואה היא רגע שאין לו תקדים בהיסטוריה האנושית, הרגע שבו מקימים מפעל שמצד אחד נכנס אליו אדם חי, שהוא חומר גלם, ומהצד השני יוצא אדם מת שהוא התוצר. זאת אומרת, יש לי מפעל ששווה לי להקים, זה כלכלית משתלם לי כדי להוציא בסופו מוות. אני חושב שרק בשביל זה שווה, אני שמח שהזמנת אותי, אנה. כדי להבין שזה רגע חד פעם. הרב קריגר, אתה עוסק הרבה גם בשאלות האמוניות האלה שכן העלה, ואנחנו מסתכלים על ארבע, חמש שנים של ימים שחורים מאוד באירופה, של ימות השואה. בשנים האלה, האדם הדתי היהודי לא מקיים מצוות, לא מצליח לקיים מצוות כמו שצריך, ואנחנו בעצם צריכים להחזיר אחר כך את היהדות לאותה נקודה כשהשואה מסתיימת. איך עושים את זה? כן, אז אולי רק נדגיש עוד פעם את העניין שהאדם לא מקיים מצוות בתוך תקופת השואה.
תקופת השואה היא תקופת כאוס של כל סממן כמעט, שמאפיין אותנו בחיים נורמטיביים. ולכן גם האדם המאמין, כל התקסים למיניהם, התפילות ודברים אחרים, כמובן שהם אינם כרגע כלי ביטוי להיכן מצויה נפשו, להיכן מצויה דעתו. הרבה שגו וחשבו שבתקופת השואה, אם אני לא רואה מספיק אנשים בבית הכנסת, ואני לא רואה מספיק אנשים לומדים, או אני לא רואה מספיק אנשים שומרים שבת, זה אומר שבאיזשהו מקום הם איבדו את הקשר עם, עם האלוקים. וזה ממש לא קשור, ואין אוקיי, אז טוב שאמרת את זה, ובכל זאת היה ניתוק מהסממנים היהודיים, שהם שבת, כשרות, תפילות וכולי, אנחנו מגיעים לנקודה שבה השואה מסתיימת, ואז, מה קורה אז? איך יש אותה, את אותה קבוצה שמשילה מעצמה את היהדות באופן סופי, הם כועסים, הם ברוגז עם השמיים, ויש קבוצה שמחזירה לעצמה את אותם סממנים שבמשך 5 שנים נעדרו. אז זה באמת נקודה חשובה. בתקופה הראשונה, אנחנו צריכים להבין שאנחנו מדברים על אנשים שהם נמצאים בכאוס שכזה, סדר גודל, לפחות חלקם של 5.5 שנים כמעט. להחזיר פתאום לאיזה עולם נורמטיבי, זה תהליך מאוד מאוד ארוך וממושך. אנשים עברו את זה חלקם ביום אחד, או בשבוע, אבל חלקם בתהליך הרבה יותר ממושך. אני יודע למשל על הוריי, שאבי במשך תקופת השואה שמר המון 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 סממנים כאלה ואחרים, שהוא בנה לעצמו. שיעידו מה שנקרא על אמונתו כלפי עצמו. ולאחר השואה הוא הופך להיות אפילו מזכיר הדתי במחנה הפורים, אבל לוקח להם 3 שנים עד שהם מחליטים לקחת את הכלים שהם איתם בישלו אחרי שהם התחתנו כשנה לאחר השואה וכו', ולזרוק אותם ללב ים מהאונייה בדרכם לארץ ישראל, כי עכשיו שומעים גם כשרות. זאת אומרת, התהליך הוא תהליך לא שיום אחד. וכשהם מגיעים לארץ ישראל, קבוצה ענקית מקרב ניצולי השואה מקבלת החלטה שכאן מכוננים את היהדות החדשה, יהדות שהיא לא, אין בה את המאפיינים של הגלות, וחלק מהמאפיינים זה החילוניות, ואנחנו יודעים על שכבה ענקית מקרב ניצולי השואה, שכך מגדלים את ילדיהם במין התרסה כנגד המקום שבו הם גדלו. התרסה שאת אומרת, זה מין תפיסה שהתקבעה לה, אני לא בטוח שהיא כל כך נכונה. אני יותר בטוח שהיא נכונה, שהיו אנשים שלקח להם, זה כבר לא התאפשר להם להכניס מחדש פתאום את האורחות הקודמים שלהם, והיו כאלה שעוד לא בארץ, במחנות העקורים בגרמניה או במקומות אחרים, כבר עברו הליך, אפשר כמעט לקרוא לו של שטיפה, של שליחים מהארץ שבאו ואמרו להם, מה שאתם מכירים על יהדות, פסה, הוא נגמר. כן, יש יהדות חדשה, כן. ואני מסתכל אותי לשמוע מאיפה אנשים כמו אבא שלך, שהמשיכו להיות דתיים אחרי השבר הגדול הזה, מאיפה הם לוקחים בכלל את הכוח, מה הם מספרים לעצמם? מה הנימוק שהם יענו לשאלה איפה אלוהים היה במשרפות? אז בואי נוודא לרגע בין השאלה הפילוסופית לבין התחושה האמונית. השאלה הפילוסופית, כמו שקודמי אמר, זו שאלה בפני עצמה. והיא באמת פחות מעסיקה את האדם של היום-יום בתקופת השואה וגם לאחריה. הדבר המרתק הוא שבתחושות הנפש של האדם, דווקא בתקופת השואה, אל נגד מה שנקרא קיבעון שיש לנו, שאנשים פרקו וזרקו את הכל, אנשים בדיוק לחלקם הגדול קרה תהליך ההפוך. הם הרגישו באיזשהו רצון לקרבה וחשו אפילו את הקרבה. היה אדם בשם דוקטור מייזנר, בגטו לודג', הוא מגיע מאוסטריה, הוא אמיר את דתו בשנת 28, הוא מגיע כקבוצה של יהדות אוסטריה שנשלחת לגטו הזה. מה לא כרגע וליהדות? והוא להפך, הוא רואה מה מעולל את היהדות. הוא בא בשנת 42, בלב ליבם של השילוחים למחנה המוות, ופונה למספר רבנים בגטו בבקשה, שהוא רוצה לעבור טקס שיבה ליהדות. מה לא ולזה? זאת אומרת, תחושות הלב והשאלות הפילוסופיות הן לא הולכות דווקא יחדיו. ותחושות הלב הפנימיות של חלק גדול מאוד מהאנשים לא הצטנן, הוא נשאר בעינו עם קרבה ועם אמונה, כמו שציינתי. היה צריך להחזיר את זה לאיזה שהם דפוסים וחיים נורמטיביים, פה כבר יש בג ביניים. חן, אני רוצה לחזור אליך, חן מרקס, מה קורה בשלב שבו חוזרים לארץ, אותם ניצולים, אותם עודים מוצלים מאש? אחד, זה לא משהו שאני עוסק בו, חוקר אותו. אני חוקר סיפורים, אני חוקר ספרות.
והאדם שאותו, שעליו אני מספר, לא חוזר לשום מקום, פשוט מת, הוא שותק. אני חייב להודות שאני מאוד מתחבר למה שקודמי אמר וקודמי. האדמו"ר מפיאסצ'נה, כשהוא פונה לחסידים שלו בזמן שהזוועה מתרחשת, הוא אומר להם, אני אשאל את השאלות השכליות, התיאולוגיות, ואני אתן להם תשובה. ואתם, אל תחשבו. כי המחשבה היא מקלקלת את החוויה הדתית האותנטית, את התחושה שיש אלוהים גדול ושהוא שומר עליי. ובשביל מה את צריכה לחשוב, אם את מרגישה את זה בפנים? זה מה שאומר הרב קריגר, כן, את השאלות כן, הפילוסופיות כן. שאנחנו מכירים מבית חייב... המדרש, לא שאלו הניצולים. לא, מה שקרה שם, ברגע שיש לך חצר חסידית, זאת אומרת ש, שבטווח שלה, באמצע שלה, עומד אדמור, אדון, מורה, רב, והוא סוג מסוים של צינור מקשר בין העולם הגשמי, המאוס הזה, לבין האל העליון. והאדמור מפיאסצ'נה, הייתה לי שיחה על זה, שכאילו אני מזהה איתו יותר מדי, אז אני אזדהה איתו עד הסוף כאן. אני חושב שמה שהוא עושה זה שבתפיסת העולם שלו הוא אומר, אני אקח את החטאים על עצמי, אני אשאל את השאלות השכליות, אני אתחבט בהן, ואני אגיש לתלמידים שלי את התשובות שאני מוצא, ככה שהם לא יצטרכו להתמודד עם העולם האיום והנורא הזה שבתוכו אנחנו חיים. אני לא חושב שהוא כל כך הצליח. אבל זה, את יודעת. טוב, זו הזדמנות להמליץ על הספר הנהדר שלך, שמציג המון פרשיות היסטוריות לא מוכרות. אני לא נכנס לזה עכשיו, כי אנחנו עוסקים בעיקר בשואה, אבל באמת, פרשיות, אנחנו רואים גם עכשיו את כריכת הספר שלך, מגלות מאוזה של התימנים, שלא ידעתי בכלל על האירוע הזה, ועד סיפורים מדהימים ומזעזעים ומטורפים, כולל רציחת הילדים בזמן מסעות הצלב, משפחות שרצחו את ילדיהם. יש באמת שפע של אנקדוטות מרתקות בספר הזה, אז תודה לך על הספר הזה. אני רוצה לחזור אליך, הרב קריגר, ולשאול אותך, כשהשואה, כשאנחנו מדברים, מזכירים את השואה, אנחנו מעלים, כמו שכן אמר, את סוגיית המוות ואת עולם המוות הגדול שיש שם, ומפעלי המוות, ומה שאתם עושים במכון שלכם זה לדבר דווקא על החיים. נכון. אנחנו רואים שבמהלך עשרות השנים מאז השואה ועד היום, העם היהודי והעולם ממילא בהתאם, ממוקדים בעיקר סביב השאלה של המפלצתיות והרוע והסבל שפורצים בשואה, ובמילה אחת, כמו שכן אמר קודם, זה מוות. הסיפור של השואה זה אוטומטית מוות. וזה דבר שלטעמנו משקף מה שנקרא רק חלק בלבד. הסיפור של השואה הוא חיים לצד המוות, אבל חיים מסוג אחר. יש איזה פיצול פנימי, שהגוף הולך כל הזמן לקראת הכיליון שלו, הוא נמצא בקצה הקיום האנושי, והנפש פנימה, והרוח פנימה, והתחושות והרגשות נמצאות אצל חלק לא מבוטל במקום אחר. זה לא שהם לא שוקעים חלקם לקהות חושים וכו', אבל יש כל הזמן איזה פיקים של התעוררות, וההתעוררות הזו מחזירה אותם לאותם ערכים, לאותה ערכיות, לאותה מוסריות, לאותה רוח יהודית, שהם ינקו בילדותם מהמשפחה, מהבית, מהסביבה, והיא פורצת בכל מיני צורות, באיזה מחשבה לרגע, באיזה... אני זוכר אולי שאחד הרגעים הכי קשים לתיאור של אבא שלי היה, שכשהוא מגיע לאחד המחנות והוא זר לחלוטין, ובלילה הוא שומע איזה מישהו שגונח מעליו, והוא כבר מבין שזה פרפורי כסיסה. והוא שומע לידו מישהו שאומר לו כל הזמן, מרגיע אותו, ואומר לו, אתה תחיה, אתה תקבל כוח, והוא תוהה מאיפה אותו אחד הוא בעל ביטחון כזה גדול. ואז פתאום הוא שומע אותו, אומר לו, בחשקת הליל, אומר לו, כך תשתה. מה כך תשתה? בצריף? איפה יש לשתות? והוא מסתכל ככה למעלה בין החרכים של הקרשים של המיטה, והוא רואה שהאדם משפשף את ידו על קצה המיטה, פוצע את עצמו בברידים, שם את היד שלו בצמוד לפה של השני ואומר לו שתה. אבל השוק של אבא שלי, כשבבוקר הוא קם, והוא מבין שהוא כבר נפטר בלילה, והוא ניגש לאותו אחד שנתן לו לשתות, הוא אומר לו, אני ממש כל כך כואב את הכאב שלך, זה בטח אחיך, הוא אומר לו לא, זה בטח החבר הכי טוב שלך, הוא אומר לו לא, הוא אומר, אני הגעתי לכאן סך הכל יום לפניך, ואת זה כבר הוא לא היה יכול לשאת. יום לפניי, וזה מה שאתה מסוגל להקריב בלילה הזה? זאת אומרת, העוצמות הללו, מאיפה הם באו? הם ערכי יסוד
שבאיזשהו מקום כל אחד הביא אותו איזשהו זוך פנימי לתוך המקום המפלצתי הזה. ולא ייתכן שהשואה אצלנו לא מתחברת אוטומטית לצד הרוע והחייתיות, או החייתיות זו מילה לא נכונה, והמפלצתיות, לצד הרוע והמפלצתיות, היא חייבת להיות כל הזמן כתמונה שזוהרת מולנו, שחלק עצום מהאנשים מוציאים מעצמם באותו זמן, את תעצומות הנפש הכי מוכמנים, הכי כמעט לא ידועים לעצמם. תראה, הרב קריגר, שמו של היום הזה הוא יום השואה והגבורה, אני חושבת שאנחנו אולי מפספסים את זה מדי פעם, אבל בהחלט נותנים את המקום גם... גם לגבורה, לתעצומות הגבורה, על כל המנעד האפשרי של גבורה. בוא נאמר שבשנים הראשונות לא לשם התכוונו. הגבורה הייתה גבורת המרד, או גבורת הפרטיזנים. בשנים האחרונות אנחנו נותנים איזשהו, מה שנקרא, היפוך. אני רק אתן דבר קטן, שאולי היה נכון להיות יום הגבורה והשואה. כן. הרב אברהם קריגר, ראש מכון שם עולם, תודה רבה לך, והסופר דוקטור חן מרקס, תודה רבה גם לך. תודה.